כשקורית הרעה בביתו של האדם, לא יתלה הרעה במקרה שקרה לו. זה כפירה. עכשיו קורה לך רעה בבית, חס ושלום. אל תגיד הרעה הזאת קרה, כי אני לא שמתי את השעון בזמן. אני לא אמרתי לילד לפני זה מה לעשות. אני לא הדרכתי אותו, אז הוא לא ידע. זה כפירה. אני עכשיו קרה מה שקרה בדרך, יאללה. לא אמרתי לו תדליק וייז. הוא לא הדליק וייז, נסע מהדרך. הדרך ידעתי, זה ככה. הדרך היא מסוכנת. כפירה. קרתה צרתו בביתו של האדם, לא יאמר מקרה זה. זה אתה כופר. אלא יאמר, השם אני. שכך קרה בתוך ביתי. שבעוון אחד חמור נפלתי. יש עוון אחד חמור שנפלתי. והוא ודאי שקברתי בני אדם. בעודם חיים עם לשוני. יש עוון אחד שעשית. אתה גרמת למישהו להצטער עם הלשון שלך. בעוון זה אומרת התורה. קרה לך אסון שקרה לך בביתך. ואם לא יאמין בכך ידע שבגדר כופרו ואינו מאמין במלכותו יתברך ואומר מקרה שזה דרכם של כופרים. מה זה מקרה? מה זה אולי דליק וייז? מה זה ככה זה קרה? לא נהנשתי בגלל, זה... אתה יודע, לא שילמתי בזמן, אז לא. אתה נהנשת בגלל שאתה מדבר לשון הרע. בגלל שאתה מכפיש כל היום אנשים. בגלל שאתה גומר לאחרים את החיים. אתה כל היום מדבר רעה ושרה על אחרים. אתה לא סותם את הפה שלך.